צהריים טובים לכולם, כאן רון אנדסמן, מרים אבססון פתח תקווה, ואני רוצה להזמין אתכם חברים לבית פתוח שיערך מחר ברחוב רב פידלו 12 שבשכונת שיפר. מדובר בדירת 4 חדרים מדהימה, בבניין חדיש משנת 2003, עם מרפסת שמש, ממ"ד, יחידת הורים ו3 חניות בטאבו. המחיר של הדירה הוא סופר אטרקטיבי, השכונה היא הכי מבוקשת שיש, ומחר זה יום מיוחד ללא עמלת תיווך, חברים. משהו שלא קורה כל יום, אנחנו שם מחר. מ-9 עד 12 בצהריים, מוזמנים להגיע, והכי חשוב, תשלחו לי כאן בהודעה, במייל, ב-SMS, או אפילו תחייגו אליי אם אתם מגיעים או לא. אז אני מחכה לכם מחר, יש שתייה, כיבוד קל, תגיעו רעבים, אחלה יום.